ספר השירים שלי, אני חושב שהיה ב-1990, טקסט מדהים שהוא אחד מהנפלאים שאהוד כתב, הוא כתב הרבה כאלה, שהוא בעצם מהות המילה חברות בעולמנו. השיר, אני הקלטתי אותו, הוא לא הפך ללהיט, הוא לא מוכר כל כך הרבה, אבל מילותיו הן כל כך חזקות שגם אם אתם לא מכירים, אתם תאהבו את זה. בסוף היום, בקצה הסלול, מעברו האחר של ההר התלול, כשאתה אוסף את השברים, מה נשאר בעצם? רק כמה חברים. בתוך הצל, נשאר בעצם רק כמה חברים. וכשנדמה שאור היום כבר לא ישוב אתה מבין, פתאום באמת חשוב, ויש לך רצון ויש לך סיבה לחשוב כבר על השיר. מתוך המדוכה נפשך ולבך שוב מוצאים מלוכה, כשאתה חוזר אל השירים ולוחם בעצב עם כמה חברים. בתוך השחור בקצה המסלול, לעברו האחר של ההר התלול, כשאתה אוסף את השברים, מה נשאר בעצם? רק כמה חברים.